היום אנחנו מטיילים בספרד. יש לה ערים נפלאות כמו ברצלונה, מדריד, טולדו, קורדובה, סגוביה. מצד אחד. מצד שני, יש את החופים הנפלאים של קוסטה ברבה, של קוסטה דל סול ושל אזור של ולנסיה כמובן. אנחנו מדברים על תקופת ביקור בספרד שנעה בין סוף מרץ לאמצע נובמבר, סוף נובמבר. מדריד, הבירה, שממוקמת בגובה של כ-700 מטר מעל פני הים. האטרקציות שיש בעיר הזאת הן רבות ומגוונות. אז למשל הכיכרות של מדריד, פורטה דל סול, פלאסה מיור, כיכר סיבלס. מדריד היא לא רק כיכרות, מדריד היא הרבה מאוד תרבות. ממדריד אנחנו יכולים להדרים לכיוון טולדו, שממוקמת טופוגרפית על צוק איתן. מטולדו אנחנו יוצאים אחרי ביקור בעיר המרשימה הזו, ונוסעים עוד דרומה לכיוון אזור אנדלוסיה. אנדלוסיה יש שם 3 ערים חשובות, גרנדה, קורדובה וסביליה. בערים הללו אנחנו נחשף לכל הנושא שקשור לריקוד הפלמנקו. אנדלוסיה זה אזור מאוד חם, לכן אחד מהדברים הטובים, הטעימים והמערבים שעושים שם זה הגספצ'ו. הגספצ'ו זה בעצם כמו מרק עגבניות, ואוכלים אותו קר ביום קיץ חם. בנוסף יש את הפאיה שזהו מאכל לאומי בספרד. בכל מחוז מתוך 17 המחוזות אגב שיש בספרד, מתכבד בסוג פאיה מיוחד לו. אפשר לקנות שפע רב של מוצרים בתחום העור. תכשיטים, הדמסקינו. דמסקינו זה סוג תכשיט ספרדי מקורי שהתפתח במאות ה-13 עד 15, וזהו תכשיט שמשולב בו זהב עם רקע שחור. אנחנו נצפין לכיוון ברצלונה, אי אפשר בלי ברצלונה. אנחנו נמצא בה את המרכז האולימפי, נמצא שם את הר היהודים, ואנחנו יכולים להגיע לשפת הים, לאזור של המרינה האולימפית, הכל מלא מסעדות ומקום ליהנות ולבלות בערב. ספרד שנגענו במרכז ובצפון לא מסתיימת באזורים האלה, כי יש את האזור הגליציאני שבצפון ובצפון מערב המדינה, ושם אנחנו מוצאים אזור טופוגרפי שונה, הררי. סנטיאגו דה קומפוסטלה, זוהי העיר שהיא הבירה של המקום, ואנחנו נמצא שם חלק מהתרבות של ישו הנוצרית האורתודוקסית, שאפיינה ומייפיינת עדיין את המדינה הזו. יצא לי לחוג את ליל הסדר בגרנדה. בגרנדה ב-1492, שם הכריזו על גירוש יהודי ספרד. ואנחנו באנו חבורה של 45 יהודים לגרנדה, למקום הגירוש, והתארחנו בבית ששייך לבישוף של גרנדה. וכשסיפרתי לו שאני הולך לחוג את הערב הזה, ליל הסדר, חג החירות, הוא אמר לי, חכה, נתן לך חדר אוכל מעניין. והוא לקח אותי לקומה השנייה, ואני עומד מול 2 דלתות של 3.5 מטר גובה, והוא פותח לי את האולם הזה, ואני נשאר ללא אוויר. אולם שמתאים לארח מלכים ורוזנים. הוא אומר לי, פה אתם תחגגו את ליל הסדר, 500 שנה אחרי שגירשנו אתכם. אתם יודעים שהספרדים אומרים שהם צריכים ללכת לעשות סיאסטה, שיהיה להם כוח לפיאסטה. כלומר, ללכת לנוח בצהריים כדי שיוכלו לחגוג בערב. אז הם חושבים איך הם יכולים לבנות איזשהו פתגם בספרדית שגם יחזק את העניין, ואז הם אומרים, אל כמדרוגה דיוס לא אשודה. שזה אומר, מי שמשכים קום, אלוהים עוזר לו, בתנאי שהוא יעשה סיאסטה לפני הפיאסטה. להתראות.